זה הפנימי. לא. זה? אתם באים לבית היהודי הזה שהוא אמר? לא. נו, תן בראש. ברחוב סלטה 2000 או משהו כזה. מה יש שם? יש שם בריכה כאלה. מה? לא, אחי, זה ששרף את התורס דלפניה, היה איתי בצבא, תקר. רותם זינגר? איך קוראים לו? רותם זינגר. רותם. מאיפה? הוא חנון רצח בפתח תקווה. לא, הוא בא למשטרה. הוא הסגיר אותנו למשטרה. הוא הסגיר, חנון לחוץ שלו. למה הוא הסגיר את האוזניים של גילי, השפתיים של גילי, העליונות בתחתון. אתה פול חיפה, דקה 79. אמיתי פה. ניצחתם את חיפה גם, לא? הלו. על החיים של גילי, על הפרצוף ובצלחה, ואני שוב מעונן על גילי, אני שוב מעונן על גילי, ואני שוב מעונן על גילי, על גילי. מה שלומך? העיניים של גילי, השיער של גילי, על הפרצוף ובתחת, ואני שוב מעונן על גילי, אני שוב מעונן על גילי, ואני שוב מעונן על גילי. אתה יכול להגיד לי עשתה אותו? גילי. אתה יכול להגיד לי עשתה אותו? כן. גמרת. אתה רואה למטה? תודה רבה. לא, יכול לרדת למטה. קצת כאב לגילי. אחי, אתמול על הפנים, אחי. מה זה מוסח? ואני שוב גמרתי. רגע, אבל תספר. כן, סיימתי. גמרתי. לא, אתה שמת וואלה חיסלתי, הרגתי, אתה צריך לדעת מה זה? שלח אותה אחר כך? כן, עכשיו זה זמן לסיגריה. אוי, מה יש?